שיחקת אותו פינג פונג עולה אחרי זה ביוטיוב, כן? שיחקת אותו. יכול גם לדבר על המצלמה שלנו שמה, קלאב מד 2011, טייק 1. אנחנו לימדת אותו פינג פונג. לא נורמלי, אנשים מעלים ליוטיוב. שיחקת אותו פינג פונג. לא הכנסת אותו כל מתועדת. הכנסת אותו? עד מתי זה יקיד לעשות את זה גם פה? לא, עד שאני אומר לו סטופ. אז תגיד לו.